הם נראות כיצד לבצע את האפקט הזה שאתם רואים מצד שמאל. אז יש לי פה טקסט בצבע לבן. דבר ראשון, אני עושה לו copy, edit, copy, ונועל אותו. אז ל-Ctrl 2 או Command 2 נועל את האובייקט הזה. עכשיו אני מדביק חזרה את הצורה המקורית עם Ctrl F. אחרי שהדבקתי אותה אני אלך לחלונית Appearance, וכמו כל דבר אם אנחנו אותה, לכל Window, תמצאו אותה פה Appearance. ותוכלו לראות שאין פה מילוי ואין פה קו מיתר, שלמרות שאפשר להוסיף מילוי וקו מיתר חדשים, דבר שאני מעדיף זה לבטל את מה שקיים. אז לכו לסוואצ'ס ותבטלו אותו פה לגמרי. זאת אומרת שלאובייקט טקסט שהעתקתי פה אין ייצור בכלל. אחרי שעשינו את זה איפה להפיע, אז אני אצור פיל חדש. הנה, פיל וסטרוק, פשוט לחיצה פה על התיבה הזאת. כשאנחנו לכנו עם גרדיאנט ואני אצור לעצמי גרדיאנט. עכשיו, לי יש כבר גרדיאנט מוכן, אז אם אין לכם גרדיאנט, פשוט תעשו קליק ויתחיל. כל מודע שהוא יתחיל משחור לבן. עכשיו, מה שאני צריך לעשות, פשוט לזרוק את הצבעים שאני רוצה. הצבעים הקרובים אליי, לצופה איזה ורודים. אז אני יכול לקחת את הוורודים ישירות מהפלטה, לזרוק לפה, או לעשות דאבל קליק על אחד מהגדולים האלה, ולשנות את זה שם. אז אני יכול לעשות נגיד משהו כזה, ולעשות פה קליק, ולמצוא משהו קצת יותר ורדרד נגיד, ולדייק את הייצור בזה. מגניב. עכשיו, אחרי שהסיפור הזה מוכן, בואו נזרוק את החלונות האלה פה, שיש לי סדר בחיים, כשאני משכפל את זה עם Alt או Shift, ואז אני מקטיר את זה עם Shift Alt, או Shift Option של מקל. עכשיו, לחבר הזה אנחנו ניתן ספייג קצת אחרים, אז נעשה פה דאבל קליק ונעשה זה מסוג של כחול. כהה לסוג של כחול. יותר בהיר, גרדיאנט אפקט כזה. עכשיו, נעשה שגרדיאנט 90 מעלות, וגם פה 90 מעלות. נעשה עכשיו, זה חייב להיות מתחת לזה. איך אני יודע, אני אשים יותר אחד מהלשני, זאת אומרת שזה נמצא מעליו, וזה לא מה שאני עושה שינקה. אני שולח פה לתחתית, אז לחצה ימני ו-Arrange, Send to Back, או Ctrl Shift לסוגליים שמאלי, או ב-Mac, Command Shift סוגליים שמאלי, שזה מאחורה. אני מסמן את שניהם עם Shift או לחיצה וגרה, בכל מקרה לא לתפוס אותו כי הוא נעול. אחרי ששניהם מסומנים, אני צריך לעשות Blend, Object, Blend, Make, או Ctrl Alt B, Command Option B. Bolt, Blend. כדי לערוך את ה-Blend, שלגשת ל-Object, Blend ולבחור Blend Options, או קיצור דרך שאני אוהב, דאבל קליק על כלי ה-Blend. קיבלנו את אותו Blend Options. שאני יכול לעשות פה Specified Distance, כי לקבוע ממרחק בין כל העתק לעתק, נגיד 4. יש לנו את האפקט הזה, שזה אפקט בסיסי. כשאני אשלח את זה אחורה, נמצא את הטקסט הלבן שהתחבא לנו כל הזמן הזה מתחת. עכשיו, כי ליצור את הצורה של נחש, אפשר לראות שיש פה עמוד שדרה, זה הקו הזה. אפשר לערוך אותו בצורה מאוד מהירה. ביקחו פשוט החץ הלבן, תעשו עליו קליק, תפסנו אותו. עכשיו, כדי לעצב אותו מחדש, הכי קל זה לתת את העיפרון. תתקרבו לקו, חשוב מאוד שיהיה מסומן קודם, ותשימו לב שהסמן עכבר של העיפרון, שכרגע יש לה את הכוכבית, ישתנה והכוכבית תעלה. ברגע שכוכבית נעלמת, זה אומר שכל דבר שמנצריע, הוא הולך להשפיע על הקו שלפני רגע סימנתי. אז אם אני אבוא לפה קצת לפני הנקודה, ואני אצייר גל כזה יפה, ואני אשחרר, כל הבלנד שלי הולך להתעדכן לפי המסלול החדש. כדי לקבל קצת יותר אפשרויות על קרם עיפרון, תוכלו לעשות עליו דאבל קליק עם העכבר, או Enter מקלדת, ותקבלו את החלונית הזאתי. זאת כמה מדויק, וזאת כמה מפליג כל תנועה. אני משחק עם זה לפי הצורך הסמוד, כרגע נראה לי נהדר. אז אני אעבור לפה, ואני אצא פה מסלול יפה, וזה אפילו פחות נקודות שלי, קצת יותר עגול ויפה. ומה שיפה בכל שלב אפשר להתקן את זה, בשביל לקחת החץ השחור, דאבל קליק, עשינו Isolate Mode, אני מתוך הבלד, או לתפוס פה את הטקסט הזה, אני יכול לבצע עליו לייב שינויים של צבעים, ולראות על זה מתעדכן. וכדי לצאת מה-Isolate Mode גם דאבל קליק אחד או Escape במקלדת, אז יש לנו פה את הבלד. שהחכמתם ושנהנתם, ביסלם.